שלושה דברים, על שלושה דברים, על שלושה, שלושה דברים, העולם, העולם עומד, איי, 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 על שלושה דברים. And as you sit on these steps, the southern steps of the Temple Mount, we are conscious that we are at the heart of Jewish history. ושל נחושת ושל אור, הלא לכל שירייך אני כינור. הינף תשובות המים, כיכר השוק ריקה, ואין פוקדת הר הבית בעיר העתיקה. אשר בסלע מייללות רוחות, ואין יורד אל ים המלח בדרך יריחו. ירושלים של זהב ושל נחושת ושל אור, עלו לכל שירייך אני כינו. ירושלים של ושל נחושת ושל אור, הלא לכל שירייך אני כינור. And I always